שלום, צהריים טובים. אנחנו אורחים של חברת ההתפלה דום, שמפעילה את מתקן ההתפלה באשקלון, ואנחנו רואים לצד מערב את הים, שמשם באים המים המלוחים. הם עוברים ונשאבים, ונראה בהמשך איך הם מגיעים אל מתקן ההתפלה, הסינון הראשוני שאנחנו רואים אותו לפנינו. בניין ההנהלה של החברה נמצא פה לשמאלנו, וכאן גם חדרי הבקרה, למחשבים וכו', ותחנת התפלה אחת בצד שמאל, ומתקן מקביל בצד ימין. 120 מיליון קוב בשנה, זה מה שהדבר הזה מייצר. ופה אנחנו רואים לשמאלנו את מתקן הטיפול הסופי. אחרי הסינון המים מקבלים תוספת של מלחים, מתחילים את תהליך ההתפלה. אנחנו רואים פה את מתקן המסננים, מסנני חול, שטרם נעלה למעלה. אלה שאפשר להזרים את המים אחר כך בכיוון הפוך, ובצורה כזאת גם לנקות את המסננים שמסננים את שמגיע מהים. וברור שעם הזמן הם נסתמים, ובהיותם מסנני חול אפשר להזרים מים דרכם בכיוון הפוך. והנה פה אנחנו רואים את מערך הטייס המוסמך. אולם המשאבות הראשוניות, משני הצדדים המיכלים של הסינון, סינון החול שראינו קודם, והמים יוצאים למטה בפתחים הגדולים, גם בצד ימין וגם בצד שמאל, אל סדרת המשאבות. תהליך הסינון. עושים לנו רב שלבים. הסינון המאוד דק שנעשה בלחץ מאוד גבוה, זה הסינון האחרון שנעשה לפני שהמים נכנסים אל הממברנות. ופה אנחנו רואים את הממברנות, 45,000 ממברנות נמצאות בתוך הצינורות האלה, שאורכם 8 מטר. מפה יוצאים מהים המותפלים, וכאן אנחנו רואים את החיבורים של התמלחת. כאן יוצאת התמלחת דרך הצינור הזה, בקצה השני נכנסים מהים. אנחנו רואים את מתקן השבת האנרגיה, הדביר, ופה הצילינדרים האלה מחליפים את הלחץ מהתמלחת בלחץ גבוה שמגיעה מהממברנות אל מי ים טריים. והחיבור הוא כזה, ויש פה מערך שסתומים שאליהם יש שתי כניסות ושתי יציאות, כניסות של מי ים טריים ושל תמלחת בלחץ גבוה, ויציאות של תמלחת בלחץ נמוך של מי ים בלחץ גבוה שחוזרים אל מערכת ההתפלה, שהיא המוליכות, שהיא אינדיקציה של המליחות כמובן. נכון, אינדיקציה לכמות המלחים במים. יש לנו פה מד pH, מודדים איתו את רמת החומציות. קודם כל התחלנו מהדברים הבסיסיים, pH ומליחות, שהיא המוליכות. נכון, יש לנו ואנחנו ממשיכים שלושה טיטרטורים, שורה ארוכה של מכשירים. נכון, ובעצם טיטרטים בסתירה. אנחנו עושים טיטרציה כדי לבדוק אנליזות של חומרים שיש במים שאנחנו רוצים לדעת כמה מהם יש. כמה מהם יש, כמותי. ועושה את הטיטרציה בצורה אוטומטית. אוטומטית. אז פה יש לנו טיטרציה לבדיקת כמות הכלורידים במים, כדי לדעת כמה מלח יש במים, שבאמת עושה את הכוח. אתה רואים מאחורה את מאגר המים, שהוא המאגר של המים בדרכם למקורות. ומצד ימין שלנו יש שתי תחנות כוח, טורבינות גז.
כאן אנחנו רואים את הסיד שמוסיפים למים. הנה הטרקטור שמוסיף אותם למים, שיצא כרגע להפסקה, אבל הוא שופך את המים למעלה לתוך המיכל, והם מתערבבים ונמסים במים.